כשנכנסתי הייתי מסכה על הפנים, והרב ביקש שאני אוריד את המסכה. הנכד שלו, ינקי, אמר לו, סבא, אתה יודע מי זה? הוא אמר לו, הוא עשה, ככה, הוא עשה לו ככה עם היד, אמר לו, זה אבא של גיבור ישראל. זה מדהים הידע שלו, מי אני? אני ניגשתי אליו, ואז הייתי עם הדיסקית ככה. והוא מישש את הדיסקית, והוא התחיל לבכות. ביטף לי את הפנים, והתחיל לבכות, ואמר לי, אני רוצה שתדע שהבן שלך נמצא הכי קרוב, אני מצטט עכשיו, הכי קרוב לכיסא המלכות. ואז הוא אמר לי, אתה יודע שהבן שלך נמצא יחד עם רבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא. אני מזכיר לכם שעמית נפל, יערה, את יודעת טוב, כי את היית אצלנו בשבעה, שעמית נפל בל"ג בעומר, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, וזה היה כל כך גדול הדבר הזה. אני נוסע ממנו ונוסע לתחנת דלק פה ברמת גן, מתדלק את האוטו, וניגשה אליי איזה גברת, והיא אמרה לי, שלום אבא של עמית. אמרתי לה, שלום. היא אומרת לי, אתה יודע שחלמתי חלום? אמרתי לה, מה חלם? היא אמרה לי, חלמתי שעמית נמצא הכי קרוב לכיסא המלכות, ורבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא נמצאים לידו. תקשיבו טוב, אני צעקתי ככה בשמיים, אמרתי לו, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני?